מה מרתיח אותי? מרתיח אותי שישנם 49 רבנים בישראל, נושאי משרה, יש 4,000 רבנים בישראל שהם מקבלים משכורות מהמדינה, אבל 49 מהם, הרב הראשי של צפת, והרב הראשי של קריית מוצקין, והרב הראשי של קריית ארבע, מסיתים נגד ערבים בישראל. הם אומרים שאסור להשכיר להם דירות, הם אומרים שאסור ללכת לעסקים שלהם, הם אומרים שלנשים יהודיות אסור לדבר איתם, והם אומרים שמותר להרוג ערבים. זה לא חוקי, זה לא יהודי, זה לא מוסרי. כתוב בתנ"ך, כאזרח מכם יהיה לכם הגר, ואהבת לו כמוך. לא כתוב פעם אחת, 36 פעמים כתוב. ישראל יש בה מיעוט ערבי גדול. רב שמתעסק בלהסית נגד המיעוט הערבי, מתעסק בחומר נפץ, זה מסוכן, זה נורא. צריך להשתיק את הרבנים האלה. כשאיזשהו אימאם מסית נגד יהודים, קופצים עליו. למה לא קופצים על איזה רב? צריך להשתיק את הרבנים הגזענים. זה לא קולה של היהדות. זה לא חוקי, זה היום ונורא. זה מרתיח אותי.